שלום. בספר דברים מוזכרת המצווה לא לפחד כמעט 20 פעם, 18 פעמים. זה חוזר כל הזמן. למה זה כל כך חשוב? למה שולחים את הכהן שיעודד את החיילים שלא יפחדו, לא תיראום, כי השם אלוהיך אמת אליך בקרב מחניך? למה חזק ואמץ? למה הצורך הזה? בפשט, כי זה בא לתקן את חטא המרגלים. חטא המרגלים בא מפחדנות. והתורה דורשת מאיתנו גבורה. למה? כי הפסוק אומר, כי השם אלוהיך בקרבך, אל גדול ונורא. השם בתוכך. אם אתה פחדן, אתה כאילו פוגע בכבוד השם. לא תיראום, כי השם אלוהיך עמך. וצריך לדעת את זה. אתה גדול. וראו כל עמי הארץ כי שם השם נקרא עליך ויראו ממך. אתה, כן, צריך לדעת את זה. לכן ורדפו מכם 50,000. יש לך את הכוח הזה. והדבר הזה מאוד חשוב, כי זה תיקון חטא המרגלים. וממה הוא נובע? מחוסר הבנה. כשהתורה מתארת בספר דברים את חטא המרגלים, היא אומרת לפני כן איזושהי פרשייה קטנה, מאוד חשובה, צריך לשים עליה לב, להסתכל בפנים. תסתכלו בתוך הפרשה, תראו שכתוב שמשה רבנו מחפש מנהיגים לעם ישראל, ממש לפני סיפור חטא המרגלים. ושם הוא מתאר שהוא מחפש אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטכם, והוא מוצא רק חכמים וידועים ולא מוצא נבונים. והוא ממנה אנשים שאינם נבונים. הגמרא רש"י מביא בשם חכמים, מה ההבדל בין חכם לנבון? חכם מבין את מה שהוא רואה. נבון מבין דבר מתוך דבר. מתוך מה שהוא רואה, הוא מבין מה שהוא עדיין לא רואה. זה נקרא נבון. נבון זה מתבונן ורואה את העתיד. חכם מבין את ההווה, מבין את מה שהוא רואה. בעם ישראל הייתה חוכמה, לא הייתה בינה. לא הייתה בינה, אז הם ידעו להודות על הניסים שהיו ביציאת מצרים. אבל הם לא עשו, לא התבוננו להבין שמה שהיה עד עכשיו ימשיך גם בעתיד. אותו אלוקים שניצח את פרעה במצרים, ינצח את הענקים בארץ ישראל. זו אותה גבורה, אותה אהבה שהשם אהב אותם במצרים, יאהב אותם גם בארץ ישראל. אותה ברית שהוא קיים אותה במצרים, אותה ברית הוא קיים גם בכניסה לארץ ישראל. זה בינה. לכן אנחנו מתפללים כל יום ואומרים, ריבונו של עולם, בבקשה, אהבת עולם אהבתנו, ואתן בליבנו בינה, בינה, בינה להבין, להשכיל, לשמוע. למה בינה? כי זה מה שהיה חסר לנו. בגלל זה חטאנו את חטא המרגלים. אדם צריך לדעת, תתבונן, תתבונן. זה גם מסביר למה אנשים לא חטאו בחטא המרגלים. כי הכישרון המיוחד של נשים זה בינה. לכן בחטא המרגלים הן לא חוטאות. לא רק שהן לא חוטאות, הן דורשות את ארץ ישראל. לא מפחדות. ככה בנות צלפחד, ככה כל הנשים אחריהם. כי יש להם בינה. עכשיו, זה לא אומר שיש את זה רק להם ולנו לא יכול להיות. גם גברים יכול להיות להם בינה. הם צריכים ללמוד את התכונה הזאת. הנה, כלב בן יפונה ויהושע בן נון, הייתה להם בינה. משה רבנו, 50 שערי בינה נבדרו בעולם. משה לוקח 49 מהם, אז הוא אוהב מאוד את ארץ ישראל. מתפלל תקטו תפילות לארץ ישראל. גם אנחנו מתפללים, ריבונו של עולם, תן לנו בינה. בינה דווקא. כי הבינה, באמצעותה, מנצחים את הכישלון הרוחני של חטא המרגלים, שהוא יסוד כל חורבן בית ראשון, חורבן בית שני, גירוש ספרד, כן, גם גירוש גוש קטיף. כולם שורשם באותו מקום. חוכמה בלי בינה. ותן בליבנו בינה.
שבור לו גים על צווארנו, והוליכנו מרע קומיות לארצנו. יהי רצון במהרה בימינו, אמן. Момент мудрости с Коль Эль Тора. Присоединяйтесь к нам в Facebook, YouTube и не только.